שלום צופים יקרים, ישנו כלי במערכות יחסים שיכול להוביל לסגסוג, מצד שני יכול להיות הרסני. הכלי הזה נקרא ביקורת. בסדנות שאנחנו מעבירים בנושא ביקורת, אנחנו שמים דגש איך להעביר ביקורת נכונה. בלי ביקורת אי אפשר. אז מה כן עושים? אתן לכם כלל בסיסי ומאוד מאוד עוצמתי. אומר שלמה המלך, אל תוכח לץ פניסנאיקה, הוכח לחכם ויאבקה. בפשטות, אדם שהוא לץ לא יקבל את הביקורת, אין לי מה להוכיח אותו. אדם שהוא חכם, אני אוכיח ועד רבה זה יקרב אותנו. אבל אומר החתם סופר, מדובר על אותו אדם, איך לץ או חכם, תלוי איך אתה מתייחס אליו. אם אתה תתייחס אליו כמו לץ, הוא לא יקבל את הביקורת. מה שאין כן, אם תרומם אותו, תראה, תן לו הרגשה טובה, הוא יקבל את הביקורת. זה אחרת לגמרי. לכן, לפני שבאים להביא ביקורת, נראה מי מולנו. בוא נרמם אותו, נמצא נקודה טובה. אחרי שנגרום לו להרגיש טוב, נגרום לו להרגיש שאנחנו רוצים בטובתנו, הדברים יישמעו, והדברים נמחרת לגמרי. בהצלחה.